אז למרות שגבי קניקובסקי הבריז לי, הלכתי לשחק נגד הבן שלו. פה הוא ניסה להעביר אותי אבל לא הצליח וחטפתי את הכדור בעזרת הרגליים הארוכות שלי. שימו לב מה עשיתי כאן. הופ, זרקתי את השוער ונתתי עם העקב לשער בזלזול. פה נתתי לו להעביר אותי כי שימו לב, ידעתי שהדבר הזה יקרה. ידעתי, הוא היה יהיר מדי והשוער פשוט תפס את זה. תראו איזה תרגיל עשיתי פה. פעם ראיתם תרגיל כזה יפה ויצירתי ואז בום לשער. הנה עוד פעם אחת שהוא פשוט לא הצליח להעביר אותי. תראו כמה גאונות. בום, פאק לפינה, לא צריך יותר מזה. אז כן חבר'ה, פה הוא עבר אותי יפה מאוד, כבר ראיתי איפה, אבל תראו איזה טיל, מרוב שזה חזק הוא הכניס את השוער ביחד איתו לשער. מול מי עוד לשחק? אז למרות שגבי קניקובסקי הבריז לי, הלכתי לשחק נגד הבן שלו. פה הוא ניסה להעביר אותי אבל לא הצליח וחטפתי את הכדור בעזרת הרגליים הארוכות שלי. שימו לב מה עשיתי כאן. הופ, זרקתי את השוער ונתתי עם העקב לשער בזלזול. פה נתתי לו להעביר אותי כי שימו לב, ידעתי שהדבר הזה יקרה. ידעתי, הוא היה יהיר מדי והשוער פשוט תפס את זה. תראו איזה תרגיל עשיתי.